לכל מיקרופון יש את הכיווניות שלו, או כמו שאומרים, polar pattern, מרקם הקליטה שלו, שזה בגדול מעיד על איך המיקרופון יקלוט סאונד יותר או פחות מכיוונים שונים. בסרטון הבא נדבר ונדגים את מרקמי הקליטה הנפוצים, יתרונות וחסרונות, ואיך להשתמש בעיקרון הכיווניות של כל מיקרופון באופן המתאים ביותר למה שאנחנו רוצים להשיג. הנה זה בא. שלום לכולם, אני סני דארי מאודיוטוקס. אנחנו כאן כדי לעזור לכם לשתף את המסר, הידע והאומנות שלכם בצורה הטובה ביותר. בערוץ שלנו תמצאו סרטוני הדרכה, סקירות מוצרים, טיפים וטריקים חדשים מעולם האודיו והווידאו. אז אם זה מעניין אתכם, תשקלו להירשם לערוץ, על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב. הרשמה ממש כאן למטה. חלק מהמיקרופונים מגיעים עם כיווניות קבועה, כמו רוב המיקרופונים הדינמיים, מיקרופוני ריבון וחלק מהקונדנסרים. ישנם מיקרופונים, בעיקר קונדנסרים, מיקרופונים קיבוליים, שמרקם הקליטה שלהם משתנה, ניתן לבחירה, מה שנקרא מולטי פאטרן. ואחד כזה תשמעו היום. אז בואו נדבר על ארבעת מרקמי הקליטה הנפוצים ביותר. הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא קרדיואיד. קרדיואיד הוא מרקם הקליטה הנפוץ ביותר. מיקרופון קרדיואיד יקלוט סאונד בעיקר מלפנים, תדמיינו בועה שיוצאת מהקפסולה של המיקרופון, שמרכזה מול הפה שלכם למשל, ממש כמו שאתם רואים בתמונה, המיקרופון יהיה הכי רגיש לסאונד שבא ממש מלפנים, ויבטל משמעותית סאונד שמגיע מאחורי המיקרופון. מה שיכול להיות אידיאלי לזמר ששר על במה עם מוניטור מאחורי המיקרופון, כיוון שהמיקרופון אינו רגיש לסאונד שמגיע מאחור, הסיכוי לפידבק יקטן. וכך אנחנו יכולים לשלוט בצורה טובה על מה שאנחנו רוצים שהמיקרופון יקלוט ומה שלא. מרקם הקליטה השני שנדבר עליו הוא סופר קרדיואיד. סופר קרדיואיד דומה מאוד לקרדיואיד, רק שהבועה שתדמיינו עכשיו מעט צרה יותר. למעשה הכיווניות של המיקרופון תהיה צרה וספציפית יותר. המחיר שנשלם על הדיוק הנוסף הזה הוא רגישות מוגברת ביחס לקרדיואיד מאחורי המיקרופון, מה שפחות יעבוד מול מוניטור חזק במופע רוק אנד רול, ולכן מרקם הקליטה הזה נפוץ אצל זמרים שמשתמשים במוניטור אוזני, אינר מוניטור למי שמכיר. אני מאוד אוהב לשיר על מיקרופון של שור, בטא 57, שמרקם הקליטה שלו הוא סופר קרדיואיד, כשאני מופיע עם מוניטור תוך אוזני על במה רועשת ועמוסה במגברים, סטופים ועוד. ככה אני מצמצם את הזליגה של הרעש שנכנס למיקרופון שלי מהבמה, ונהנה מסאונד נקי בווליום חלש ודינמי באוזניות שלי. מרקם הקליטה הבא הוא פיגר 8, או בעברית צורה של 8, שזה למעשה סוג של קרדיואיד דו-כיווני. המיקרופון יהיה רגיש מאוד מלפנים ומאחור באותה מידה, ויבטל כמעט לחלוטין סאונד שמגיע מהצדדים. את מרקם הקליטה הזה נמצא הרבה במיקרופוני ריבון, שהיו נפוצים מאוד באמצע המאה הקודמת, ולמעשה מיוצרים עד היום. ישנם מיקרופונים קיבוליים, קונדנסרים, כמו ה-SE Electronics שיש לנו כאן, שהם מולטי פאטרן, ואפשר לבחור את מרקם ה-Figure 8 בלחיצה על כפתור. מרקם הקליטה האחרון שנדבר עליו היום הוא Omnidirectional. אומני כשמו כן הוא אומני, הכל. הוא למעשה מרקם קליטה ברגישות של 360 מעלות. תדמיינו בועה עגולה שבמרכזה המיקרופון, כך שהמיקרופון יהיה רגיש באופן דומה מכל כיוון. אומני הוא מרקם הקליטה האהוב עליי, כיוון שהסאונד שלו נשמע הכי טבעי ומאוזן. כמובן שכל מיקרופון שונה בהיענות התדרים ובאופי הכללי שלו, אבל מניסיוני ביחס למרקמי הקליטה השונים, האומני נשמע תמיד הכי טבעי ומאוזן. אחת הסיבות לכך זה היעדר אפקט הקרבה, הפרוקסימיטי אפקט, שיש במיקרופון קרדיואיד למשל, שככל שמדברים או שרים קרוב למיקרופון, טווח התדרים הנמוכים מודגש. בואו נשמע את ההבדלים בין מרקמי הקליטה השונים. את ההדגמה נעשה עם מיקרופון הדגל של חברת SE Electronics, שנקרא R&T, שיתוף פעולה בין חברת SE Electronics ומר רופרט ניב הגאון. היות והמיקרופון מולטי פאטרן, הוא מאפשר לנו לבחור בין שלושה מרקמי קליטה ומה שביניהם. אנחנו נתמקד בקרדיואיד, פיגר 8 ואומני. את הבדיקה נעשה על ידי דיבור מסביב למיקרופון, ובנוסף כדי לשמוע ולהבחין בהבדלים באופן מדויק יותר, נשתמש ברמקול מדידות שנקרא טוקבוקס של חברת NTI, נויטרק למי שמכיר. בואו נתחיל. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen,
This voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Ladies and gentlemen, this voice is a test signal to enable our engineers to adjust the audio system. Thank you for your patience. 1 2 3 check 1 2 3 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 אוקיי, אני מקווה שההדגמה עזרה לכם להבין את ההבדלים בין מרקמי הקליטה השונים של המיקרופונים ואיך תוכלו להשתמש במיקרופון הנכון עבורכם בכל סיטואציה. חשוב לציין שהזכרנו בסרטון הזה את המרקמים הנפוצים ביותר. יש עוד סוגים, כמו היפרקרדיואיד, שזה סוג של סופרקרדיואיד, רק צר יותר ורגיש יותר מאחורי המיקרופון, וכמובן הלובר פאטרן, שאנחנו מכירים מהשוטגן שלנו, שמספק כיווניות צרה מאוד, עם רגישות גבוהה מלפנים, חלשה יותר מאחור וחלשה מאוד מהצדדים. חברים יקרים, הגענו לסוף הסרטון. אני מקווה שנהנתם ולקחתם ערך, שתפו אותי בכל שאלה שנשארה פתוחה ובכל רעיון או טיפ מעניין שיש לכם בנושא. אם אהבתם, פרגנו לי בלחיצה על כפתור הלייק ותרשמו לערוץ. כמובן לכל הערה או בקשה אני זמין בתגובות הסרטון כאן למטה ומבטיח לענות בהקדם. אני סני דארי מאודיוטוקס, תודה שהקשבתם לי ונתראה בסרטון הבא.